היום פטירת המקובל האלוקי רבי שמשון מאסטיפולי. הרב היה קודש קודשים, היה בקי בחוכמת הקבלה. יש בחוכמת הקבלה שני דברים. יש קבלה שאדם יושב ויודע איך עומד הכיסא, עומד, יודע מה הסדר עולמות, איך יורד השפע, זה קבלה. אבל יש קבלה מעשית. הוא אומר שם קדוש פה, יכול להרים את הספרייה באוויר. יכול לקחת בשם קדוש ולזרוק את עצמו בדמשק, כמו שעשה המערכו. זה קבלה מעשית, הרב היה נזר לא להשתמש בה. אלא רק בקבלה רגילה, אבל היה דורש לרבים גם בתורת הסוד. המהרש"ל למשל היה המתנגד שלו. מה פתאום למתריק חוכמת הסוד אנשים ככה? אסור ללמד חוכמת הסוד את כל אחד. זה רק מי שמילא כרסו בש"ס ופוסקים, הוא יכול ללמוד את תורת הקבלה. אבל בעל עבודת הגרשוני ועוד גאונים היו עומדים בצידו השני של המהרש"ל, אומרים מה פתאום אשרה לאשר חלקו? מזכה את הרבים גם ללמוד בתורת הסוד. כותב רבנו הארי שאדם שלא למד תורת הסוד, למד למשל רק משניות, רק גמרות, יבוא לעסוק בתורת ההלכה. רק עסק בתורת ההלכה, שוב יבוא בגלגול לעסוק בתורת הסוד. אז הם מודדו את זה שהרב עוסק בתורת הסוד ואף מלחיל אותה לאחרים. הרב היה צניע ומעלה, היה ענוותן גדול מאוד. מי שיקרא בכתבים שלו, היה מגנה את עצמו. בהקדמה לספר שלו, דן ידין, הוא חותם, עפר הארץ שמשון מאסטריפולי. היה כותב בכתב, ולי האדיוט נראה, היום אדם בקושי יודע עמז, רוצה כבר שיכתבו עליו, הרב הגאון, מעוז ומגדול, אם לא כתבו אותו במודעות, לפי התארים שלו, לא יבוא. אבל הרב צניע ומעלה, בספרים שלו עושה את עצמו, מה, עפר הארץ, באיזה התבטאויות הרב מתבטא את עצמו, למה זה בגלל הענווה הגדולה שהייתה לו. היה בראש המורדים, עמד הצורר היהודים חמלינסקי, מחשימו. בתקופה שהרב היה בפולין, הצורר הזה נכנס לרחוב היהודים, טבח, הרג ולא חמל. הרב היה בשעה הזאת עומד ומתפלל. בן כמה היה? בגיל 48 סך הכל. כל החיבורים וכל מה... סך הכל בגיל 48. עומד ומתפלל, בעודו מתפלל, רצחו אותו הרשעים הללו. לפני 386 שנה מהיום. השם מרחם, זה היום יום פטירתו. החוזה מלובלין אמר עליו שהוא משיח בן יוסף. והוא עתיד לקבץ את ישראל, אבל בעוונות הרבים לא זכינו. רבנו, בתקופת צעירותו, התקשה מללמוד. היה שונה משאר האחים שלו שכולם היו גדולים בתורה. פעם בא איזה עשיר אחד, אמר לאבא שלו, אני אביא לך עשרות רובלים, אתה תביא את הבן שלך, אני רוצה שיתחתן עם הבת שלי. אבא אמר, זה הבן לא יודע, בן ימינו לשמאלו זה, יהיה לי בושות. אני לא עזוב אותו, אני אמצא לו איזה אישה, רצה למצוא לו אישה ככה, מן הגורן ומן היקב. זה אמר, תשמע, אולי זה לא מספיק לך הכסף שאני הבטחתי לך, אביא לך 5,000. לא. הפציר בו, אלא את המחיר, עד שבסוף אבא התרצה, אמר, כל כך הוא רוצה. אני אתן לך, אבל מה העניין שאתה רוצה כל כך את הבן שלי? מה מיוחד בו? אתה יודע שהוא לא בן תורה, לא גדול בת... אמרנו, לא יודע, יש לו מידות טובות, אני בי נמשך אחריו. אני ממש משתוקק לזה שהיא החתן שלי. טוב, בסדר, תן את הכסף, הוא החתן שלך. שבת לפני החתונה, הרב עמד ודרש שתי דרשות. אחד בנגלה ואחד בנסתר. אבא שלו התפלא, אומר זה, עד היום היה שותק. חשבתי לא יודע כלום, יודע יותר טוב מכל מה שהאחים שלו ביחד יודעים, הוא לבד יודע. אמר לו, תגיד בני, איך עד היום התנזרת ולא אמרת כלום? אמרנו, אבא, נכון. אני תמיד הייתי מקפיד שיהיה לי כיפה על הראש. פעם אחת באה הרוח, העיפה לי את הכיפה מהראש. אני, יש לי נשמה גבוהה מאוד,
והסיטרא אחרא תמיד חיפשה מקום איפה לתפוס אותי שהיא תוכל להתלבש עליי. ברגע שעפה לי הכיפה מהראש, הסיטרא אחרא נדבקה בי. מה שהייתי קורא לא הייתי מבין. פעם אחד אתה התעצבנת עליי שאני לא לומד, נתת לי מכות בראש. אני ברחתי מהבית, הלכתי ליער. אבל אתה לא יודע, אבא, מתי שאתה הרבצת לי מכות בראש, אתה גירשת את הסיטרא אחרא שנדבקה בי על מה שלא היה לי כיפה לראש. אליהו הנביא פגש אותי ביער, אמר לי, מהיום מה אתה תקרא, אתה תבין. ואליהו הנביא התחיל ללמד אותי ולימד אותי את תורת הסוד. בשביל זה עכשיו הדרשה ששמעתם, זה ממי שמעתם? ואליהו הנביא זכור לטוב. כל כך היה גדול. בעל שם טוב, אמר, אני לא נוסע לאסטרפולי. היה שם רבי שמשון, ברר שם את כל הניצוצות. נגמר הסיפור. אין לי מה לברר שם. גיסו של הבעל שם טוב, רבי גרשון מקיטוב, אמר לבעל שם טוב, אני הייתי באסטרופולי, לקחתי מהאור הגדול והגנוז של רבנו שמשון. אמר לו, אתה לא יכול לקחת כלום משם. לימים אמרו לבעל שם טוב, יש איזה עניין שאנחנו צריכים לעשות תקנה בקהל שלנו, אולי כבודו יבוא לאסטרופולי. אמר, אני אבוא. בא לשם, שבת שם בשבת. בשבת הוא יושב בסלון, מסתכל בחלון, מסתכל. היה שם רבי יוסף מקמניקה. אמר, מה אחת מסתכל בחלון? רק הבעל שם טוב קצת זז, ישר רץ לחלון, סגר את החלון. הבעל שם טוב בא, פתח את החלון, ועוד הפעם מסתכל בחלון. זה הרב הזה, עוד הפעם קם, רק ראה שהבעל שם טוב מסיט את העיניים, קם, סגר את החלון. הבעל שם טוב שואל, מי סוגר כל רגע פה את החלון? זה רבי יוסף הזה אמר, אני סוגר, קר לנו, מה אתה פותח את החלון? אמר לו, אני רואה שם אור גדול, ואני רוצה לדעת מה זה האור הזה. אמר לו, בכבוד הרב, איפה אתה רואה? בוא נלך לשם. הלכו לשם, זה היה בית מדרשו של רבי שמעון מאסטרפולי. והוא היה בשעה הזאת יושב ומוסר דברי תורה. הרב אמר, עכשיו אני מבין מה זה האור הגדול והגנוז שיש פה בעיר הזו. זה היה הרב הגדול, אתם ודאי מכירים את הסגולה הגדולה שיש בכל ערב פסח, ללמוד את האיגרת שהוא שלח לחכמי ישראל, וזה מי שקורא אותה, מובטח לו שישנים שנתו. אנחנו מתקרבים, נהרג על קידוש השם, ברור, כל היהודים שנרצחים, בגלל שהם יהודים זה קידוש השם. בתוך הבית הכנסת, בשעה שהוא מתפלל. זכותו תעמוד לנו. שבוע הבא, רבי אהרון, אם תשים פה מיליון דולר על השולחן בשעה הזאת, אתה לא יכול לשתות אפילו כוס מים. למה? תשעה באב. מה יש בתשעה באב? מה יש תשעה באב? דוד המלך עליו השלום, אנחנו סיפרנו עליו בשיעורים שעברו, איך לקח את בת שבע. באה אליו בת שבע, אומרת לו, אתה יודע שאני בהיריון ממך מאותו זמן שהיינו ביחד? אמר לה, בהצלחה. ילדה ילד. הילד הזה נהיה חולה. מה עשה דוד המלך שאמרו לו שהילד הזה חולה? ישב על הארץ, לבסק, התחיל לבכות, לקרוא תהילים, יושב בתענית, ממאן להתנחם. אבל בבוא הזמן שאמרו לו, הבן מת, קם, לחץ את עצמו, החליף בגדים, ישב על כיסא. איפה? כל זמן שאמרו לך שהילד חולה, אתה ישבת, בכית, התעברת, מיינת להנחם. עכשיו שאמרו לך שהילד זה, את גמרת, זהו, אתה לא... אמר להם, כל זה עשיתי, שהשם יראה בעוני, וירחם על הילד, ישאיר אותו בחיים. אבל עכשיו שהוא מת, מה יעזור? אני אתאבל עליו, מה יעזור? יקום לתחייה הילד? חיים שווק לכל ישראל. אז למה אנחנו מתאבלים על חורבן בית המקדש? מה היה? מת, נגמר. מה קרה לאשתו שאלות שהסתובבה אחורה? נציב מלח, מה זה מלמד אותנו? אף פעם את הסתובב בחיים שלך אחורה. למה עשיתי לפני 10 שנים ככה? איזה טיפש הייתי. די, מה היה מת? להחזיר את הגלגל אחורה אתה לא יכול. מה שעשית, עשית, מה אמרת, אמרת, נגמר. עכשיו רק תחשוב איך לעשות טוב. אז למה אנחנו מסתכלים אחורה? כמעט 2,000 שנה נחרב בית המקדש. עזוב, מה היה מת?
את זה שואל החוזה מלובלין. הוא אומר, גזרה על המת שישתכח מן הלב. כמה בן אדם בוכה, אבא, אבא, אבא שלא מת. אבל בסופו של דבר, מתרגל, חלס. אבא היה, אבא נגמר, זהו. אז אם מת משתכח מהלב, עצים ואבנים שחרבו לפני 2000 שנה, למה אנחנו מתעוננים? למה כל כך אנחנו בצער על חורבן בית המקדש? ביטול תורה זה דבר הכי גרוע שיש. מה, למה? תלמוד תורה כנגד כולם. אוי ואבוי למי שמבטל תורה. באים חכמים, שמעתם מהשיעור הקודם של רבי אבנר, אומר לך, זוהר מותר, משניות לא תלמד, תהילים לא תלמד, גמרא לא תלמד, חוק לישראל לא תקרא. איפה ביטול תורה? איפה? מה בן אדם עושה כל היום? קצת שומע בערוץ איזה כמה דרשנים, נרדם. איפה ביטול תורה? עזוב 2000 שנה, מה היה נגמר? נותן לאנשים ללמוד הלכות אבלות, מי שיכול, מי שמבין, קצת מועד קטן, זה, זהו. למה? למה אנחנו עושים את כל זה? אלא אומר החוזה מלובלין, זה לא דומה למת, זה לא דומה לבן של דוד. שם באמת, דוד מאמן, מה יכול לעשות? להקים אותה, את הילד? תגמר, השם מרחם, ישלח ממקומו ילד אחר. אבל פה אנחנו צריכים לדעת, בית המקדש, כל דור שלא נבנה בימיו, כאילו חרב בימיו. כלומר, היום, אדם שעשה עוון, צריך לדעת, היום לקחתי לפיד, שרפתי את בית המקדש. בשביל זה אנחנו בוכים. בשביל זה חכם אומר, כן, תעשה ביטול תורה. אתה כמו אבל רגיל, אל תלמד, אל תאכל, אל תשתה, אל תלבש נעלי... כלום! למה זה בידך חרב בית המקדש? זה אתה עשית את חורבן הבית. למה? על שנאת חינם. כמה אדם צריך להיזהר באהבת חינם, שיואב כל אדם, מכבד כל אדם. היה רבי חיים קניאבסקי עליו השלום, קודש קודשים. הרב שטיינמן אמר עליו שהוא יודע מה נעשה בעולמות העליונים, והמילה אחת שלו עושה רושם בשמיים. כבר סיפרנו עשרות סיפורים עליו, גזר, נהיה, נגבר הסיפור. פעם אחת באו אליו בקשר לבעיה רצינית של הציבור. רצו להתייעץ איתו מה לעשות. אמר להם, כדי לענות על השאלה הזאת ששאלתם אותי, צריך מישהו שעם רוח הקודש. אני אין לי רוח הקודש. לכו לרב שטיינמן, הוא יש לו רוח הקודש, הוא יוכל לענות לכם. הלכו לרב שטיינמן, אמרו לו, כבוד הרב, זה וזה השאלה. אומר, שאלתם את רב חיים קניאבסקי? אומר, ראינו אצלו. אבל הוא אמר לנו שצריך מישהו עם רוח הקודש, והוא הוסיף לומר לנו שמי שיש לו רוח הקודש בדור הזה זה כבודו. בשביל זה באנו אליך. הוא אומר, לכו תגידו לו, מום שיש בך, אל תאמר לחבריך. אתה בעל רוח הקודש, אתה אומר עליי. אתם מבינים מי זה היה הרב שטיינמן? בעל רוח הקודש מעיד עליו רבי חיים קניאבסקי שהיה משכמו ומעלה. רבי הרב שטיינמן היה אוהב מאוד שיבואו אצלו תלמידים קטנים לבחינה על חומש, על משנה, מה שלא יהיה. הוא היה מעריך את זה. למה? היה אומר, מתי שילדים רואים יהודי זקן, כלשונו, יהודי זקן שמתעניין במה שהם למדו, זה עושה להם רושם טוב. בזכות זה הם ילמדו יותר טוב. לכן היו באים אצלו, לא היה מפגיז אותם בשאלות קשות, שלא ידעו לענות, שיתפתחו. היה שואל אותם ממש שאלות קלקלות, שאפילו תינוק, ילד קטן יודע. ואז לאחר מכן היה מברך כל אחד, נותן לכל אחד איזה סוכריה, שלהם רושם טוב. פעם אחת הגיע אליו איזה מלמד אחד עם התלמידים שלו. לפני שהגיעו לרב, הוא תפס את הרמקול באוטובוס, אמר להם, תלמידים חביבים, משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, ויהושע לזקנים, וזקנים לנביאים, ולביאים מסרו על אנשי כנסת הגדולה. תדעו לכם ילדים, התורה ניתנה בהר סיני, היא נמסרת מדור לדור על ידי גדולי התורה. ועכשיו אנחנו נכנסים לרב שטיינמן, והוא יבחן אתכם, ואתם תרגישו כאילו אתם נמצאים היום במעמד הר סיני. רב יושב, בוחן אותם, שנגמר הבחינה, המורה הזה תפס את העגליים שלו, הוא היה גם גר בבני ברק, קרוב מאוד לבית של הרב שטיינמן,
והלך לכיוון הבית שלו. פתאום הוא רואה איזה אברך אחד רץ אחריו. סליחה אדוני, אתה הרבה של התלמידים האלה שהבאת אותם ממך? כן. הרב קורא לך, מחפש אותך מהרגע שיצאת מהחדר. אוי ובוי, הרב צריך אותי? רק שהוא לא רוצה להגיד לי, אתה לא יודע ללמד את הילדים האלה, גם תשובות פשוטות לא ידעו לענות לי. נפל ליבו בקרבו. הוא בא לרב, הרב אומר לו, תשב. אשריך ואשרי חלקך, זכית ללמד ילדים תורה. כל הכבוד, איזה יופי אתה מלמד אותם. עלון יעלן אין ועליו לב. לא ערבבו ערבים שלא בחוכמה. תגיד לי, אתה עכשיו, אתה ממהר הביתה? אומר לו, לא. אומר, תגיד, אשתך יודעת שאתה היית אמור היום לבוא להביא אותם לבחינה פה? הוא אומר, כן. אני אמרתי לאשתי שהיום אני אחזור הביתה מהר. למה אני לא יחזור עם התלמידים בחזרה לבית ספר, המנהל יחזור איתם, ואני ישר יבוא הביתה. הוא אומר, מצטער, אז אני לא יכול לדבר איתך מה שאני רוצה, כי כנראה אשתך בבית יודעת שתבוא מוקדם היום, ועכשיו אם אני אעכב אותך, היא תצטער. אומר לו, כבוד הרב, זה שטויות, טלפון אחד אני מרים לה, אני אומר לה שאני אתעכב כמה דקות, ולא קרה כלום. אומר לו, בכבוד, אז תתקשר אליה. הוא הוציא את הפלאפון, אל תדאגי, אני אאחר עוד איזה 20 דקות. אומר לו, עכשיו אני יכול לדבר איתך. תשמע, תעשה טובה. אתה, בכיתה שלך, ראיתי, תוך כדי הבחינה שבחנתי שתי ילדים, אני ראיתי ששתי ילדים, הנעליים שלהם קרועות. אני מבקש ממך, תעשה לי טובה. אני ממש מתבייש, אני אומר למורה לעשות כזה דבר. קח 200 שקל ותקנה לשני הילדים האלה זוגות נעליים. אני בטוח שכל אמא ששמע שהיום הבן שלה צריך לבוא ליד הזקן, שישאל שאלות, יש לה כבוד מהזקן. אז היא הלבישה את הילדים בגדי שבת. ואם הילדים באו לפה עם בגדי שבת, והילדים שלהם קרועות, סימן שהמצב אולי לא טוב כל כך בבית. לכן אני מבקש ממך, שאותם שתי ילדים שיש להם נעליים קרועות, תקנה להם נעליים. הוא אומר הרב שטיימן לרב הזה, אני יכול לעכב אותך עוד 2-3 דקות, אמרנו בכבוד כבוד הרב, נעשה ונשמע. הרב הוריד את הראש שלו והתחיל לבכות. אמרנו, כן כבוד הרב, למה כבודו בוכה? תגיד לי. אמרנו, תשמע, יש לי משהו לבקש ממך, אבל לא בחינם. אני אשלם לך על זה כל חודש משכורת. רק תעשה את זה. למה אני מאוד מפחד מיום הדין, אני לא יודע מה יהיה איתי בשמיים. כבודו דואג מה יהיה עליו בשמיים, אם נפלה שלבת בארזים, אמרו זובי הקיר. כבודו חיבר כמה ספרים, הרביץ תורה, כבודו מגדולי הדור, מנהיג הדור. אמרנו, תשמע, אני לא יודע מה הדין בשמיים. תעשה טובה, יש לך תלמיד בכיתה, זה ששאנתי אותו את השאלה הזאת והזאת, שהרב יזכר מי זה. שמתי לב שהוא קצת מגמגם, שהוא נכנס ללחץ. אני רוצה לבקש ממך אישית, שאתה שעושה מבחן לתלמידים בכיתה, אל תשאל אותו ליד כולם. הוא מגמגם מסכן בלחץ, הוא מתבזה, מתבייש ליד החברים שלו. אנא ממך, אני אשלם לך כסף, אתה תעשה לו מבחן לבד, בלי שאף אחד רואה אותו, או תעשה לו מבחן בכתב שהוא לא יצטרך להגיד. תעשה את זה כמובן בתבונה ודעת, בכדי שהוא לא יגיד, למה הוא לא עושה מבחנים? תקום, תעשה בשביל ש... אתה, שהילד הזה לא יתבייש. אתם מבינים מי זה? הרב שטיימן, כל הלטאים אחריו, מחכים למוצא פיו, הוא גדול הדור בשביל, הכל אומר, הכל... בעזרת השם, סוף השיעור, כן. ובכל זאת, על מה הוא מסתכל תוך כדי הבחינה? הוא מסתכל לראות. מה הילד הזה לובש, זה קרוע לו הנעליים, זה הוא מתבייש ששואלים אותו בעל פה, איזה אהבת ישראל. לא משנה ילד קטן, לא משנה כלום. פעמים באים ילדים קטנים לבית הכנסת, אנשים צועקים עליהם, גוערים בהם, מביישים אותם. למה אתה עושה ככה? נכון, הוא לא בסדר, אז הוא מדבר קצת בבית הכנסת, זה דבר חמור, כמו שלמדנו בשבועות שעברו. כל הכבוד, אבל תבוא דבר על ליבו בצורה יפה. אל תבייש אף אחד, אל תבייש שום יהודי. זה כמו אדם שנמצא במטוס. הרב שטיימן אמר לאותו מלמד,
כל נקודה אדומה שדולקת שמה, ישר זה מדליק לו. מה זה המנורה הזאת? רק שהמטוס לא יתפוצץ. ככה גם אתה צריך להיות בכיתה שלך. שים לב לכל דבר, ששום ילד לא יבוא לידי ביזיון. אתה יכול לדעת מי זה? כל ילד שיש לך בכיתה, מה הוא יצא? מה אתה יודע מה יהיה עוד דור אחד? יכול להיות שהוא יהיה רב ראשי הבא. יש פה איזה אדם אחד שבא לשיעור פה, והוא היה מורה שלי בכיתה A. אומר לי כל פעם, אני אומר, איך הילד הזה בכיתה, הייתי יודע והייתי בא לשיעור שלו, לא חלמתי שפעם אני אבוא לשיעור שלך. למה? לא הייתי מהמבריקים של הכיתה. וזה העולם, מה אתה יכול לדעת? שמפתח את ליבו, פעם אחד יקרא יבין, פעם אחד ישמע יקלוט. מה אתה יכול לדעת? אומרת הגמרא, המלכות של הילדים זה מאחורי האוזן שלהם. אתה יכול לראות עכשיו מה יש לי מאחורי האוזן? לא. גם אתה לא יכול לדעת מה יכול לצאת מהילד הזה. אל תבזה אף אחד. אל תריב עם אף אחד. בפרט לא בשביל כסף. סיפר רבי ניסים קרליץ, פעם הלך בבני ברק. פגש אותו השכן שלו. אמר לו, כבודו חייב לי 600 שקל. למה? ועד בית לא עולה 600 שקל. הוא אומר, לא ועד בית. כבודו צבת הבית שלו. הצבעים לקחו את כל הצבע, שפכו לתוך הניקוז, עשו סתימה בניקוז, הבאתי מישהו לפתוח את הסתימה 600 שקל. היה מזמין את רבי דוד, היה עושה לו רבע מחיר, אבל לא הכיר אותו. הזמין אדם 600 שקל לקח לו, אומר לו, כבודו עכשיו צריך לשלם לי את זה. ברור. מה עשה? אמר לו, מכילה, שהצטערת בגללי. הנה, בבקשה, הוציא את הארנק, ספר לו 600 שקל והלך. הגבאי שעמד ליד הרב, אומר לרב כל הכבוד שהרב שילם, הוא אומר, שלוש סיבות היה לי לא לשלם לו את הכסף. אומר, סיבה ראשונה, קודם כל, כלום שמעתם מאימכם, שצבע עושה סתימה בכיור? רבי דוד, פעם יצא לך לראות? לא! זה נימול עם המים, ומתנמס ויוצא בפרט עם זה מים חמים. אז הוא אומר, איך עושה לו, שאריות של צבע סתימה בניקוז? דבר שני, הניקוז שלי ושלו בכלל זה לא אותו תעלה. אני עשיתי לעצמי ניקוז לבד וזהו. לא קשור לאף אחד מהשכנים. אז מה הוא אומר שאני עשיתי לו? שפכו אצלי, איך נהיה אצלו סתימה? אומר, ודבר שלישי, אני לא צבעתי את הבית שלי כבר 3 שנים. על איזה צבע הוא מדבר בכלל? אומר לו, אז למה כבודו שילם לו? 600 שקל לא בא. אומר לו, לא נורא. שווה לי לשלם 600 שקל ולא להריב עם השכן. ש600 שקל אני אקלקל את היחסים בינינו. הוא יאמין לי שצבע לא עושה סתימה. הוא יאמין לי שיש לי ניקוז לבד. הוא יאמין לי שעכשיו לא צבעתי את הבית. יגיד, כן, זה רב, לא רוצה לשלם, זה גנב, גם ועד בית הוא שילם ביחו. כל הזה הוא ימצא ויעשה. כמה אדם צריך להיות מוסרי. שכן שלך, לא משנה, כסף הלך, כסף יבוא, השם לעולם יחזיר לך בכפל כפליים, אם אתה עושה בשביל שבן אדם לא יצטער בגללך. זה הרב. הפני מנחם מגור, הלך לקנות בית. הם סיכמו ביניהם שערב פסח הוא צריך להיכנס לדירה. תשלום אחרון, מתי משלמים? בית מסירת המפתח. מגיע ערב פסח, זה שגר בדירה אומר לו, מכילה הרב, אבל מה אני אעשה? לא מצאתי דירה חילופית, אין לי לאן ללכת. אמר, לא נורא, אל תצטער, אני אחכה. מתי אתה יכול לצאת? עוד חודש? תשאר עוד חודש. אבל אני לא אעכב לך את הכסף של התשלום האחרון. אני אמרתי לך שאני אביא לך את זה בתאריך הזה, אני רואה שאתה לחוץ לכסף, אתה צריך להעביר את הכסף למקום אחר. בבקשה, הנה התשלום האחרון, תיקח לחיים טובים ולשלום. הוא לקח את הכסף, האיש גר בדירה חודש אחרי חודש מצא את הבית. הפני מנחם אומר, ברוך השם ששילמתי לו את הכסף במועד שלו ולא חיכיתי עד שעזוב את הבית. למה? הכסף של הפני מנחם היה מופקד באיזה אדם, בידי אדם אחד עשיר גדול מאוד, והעשיר הגדול הזה בערב פסח פשט את הרגל. אנשים הביאו לו מיליונים, אבל נעשו כמצולה שאין בדגן. שקל לא נשאר להם. הפסיד את כל ממונו בעסק ביש. אומר הפני מנחם, אילולא הייתי עומד איתו על המילה. אומר לו, אתה לא פינית את הבית, אתה לא תקבן את הכסף, זה אבא תליה. אמרתי, מתי שתביא לי את המפתחות, תקבל את הכסף. אתה עכשיו זקוק לכסף, אני אמרתי, בתאריך הזה תקבל, וחבו, תיקח. זה שאתה לא יכול לעזוב את הבית, אז מה, אני תאחזר עליך, תשאר פה.
הולך בתום, הולך בטח. הלך בתמימות עם הקדוש ברוך הוא. מה אמרתי זה יהיה, לא משנה שהוא לא עושה כמו הכללים שקבענו. הקדוש ברוך הוא הציל אותו מזה שהוא לא הפסיד את הכסף שלו, גם הוא באיזה ממותו סוחר שאיבד את כל הכסף. זה מה שאנחנו רואים. אדם צריך לדעת, לא להיות איתן, לא להיות קשה. הוא עשה לי, אני אחזיר לו. הוא זה, גם אני אשאר זקוף. אחד אמר לי, הכבוד שלי כלב, שאני אבטר על הכבוד. אני אראה לו מה זה. במצב הזה אתה לא יכול לנסוע. שבוע שעבר היה לנו שני פרשות. מטות מסה. מתי שאתה מטה את עצמך, אז מסה. אז אתה יכול לנסוע. אבל אם אתה תעמוד זקוף, כאיתן, אתה לא תוכל לנסוע. אתה תעמוד ישר. פעם אחד אמר, אני רוצה לנסוע באוטו, אבל אני לא אתכופף להיכנס לאוטו. זה לא הכבוד שלי להיכנס, לשבת באוטו. הוא יצליח לנסוע? הוא לא יצליח לנסוע. למה? הוא עומד זקוף. בשביל להיכנס לנסוע, צריך לשבת באוטו, להתכופף להיכנס לאוטו. זה מטות מסה. תטעה את עצמך, עשו לך עוול, מה שעשו, פגעו בך, זנזלו בך. אתה צריך לדעת. תתכופף, אז מסה, השם יסיע אותך, השם ייתן לך ברכה והצלחה. כמה אדם צריך לאהוב את הזולת, לדאוג לזולת. משה, מישהו חטא לך? מישהו הזיק לך? מטות מסה, תעביר, ואז תוכל לנסוע. מי שמתנהג בצורה כזאת, שמוכל וסולח, הקדוש ברוך הוא מקבל את התפילות שלו. למה? מעביר על חטא ועל פשע. הקדוש ברוך הוא אומר, מתי שהוא מתפלל באים כל מיני מזיקים, ריבונו של עולם, זה חטא, אהבה, פשע, איך תקבל את התפילה שלו? אומר, אז מה? גם פלוני חטא, אהבה, פשע לו, סלח לו. למה שאני לא אסלח לו? מקבל את התפילות שלו. רבי יהודה צדקה, מי זה היה האחיין שלו? רבי מרדכי אליהו. הוא היה בן אחותו. פעם מישהו בא לרב צדקה, אמר לו, תגיד, כבוד הרב, איך זה, מה שחכם מרדכי אליהו מברך, זה נהיה. איך הקדוש ברוך הוא נתן לו המתנה הזאת? אמר לו, בוא אני אספר לך. שרבי מרדכי אליהו היה בגיל 14, היה לומד בישיבה. כל פעם היו מביאים לישיבה כל מיני רבנים שיבחנו את התלמידים. פעם אחד הבוחנים אמר, יש לי שאלה לשאול אתכם. למה עושים מים אחרונים? מפני הסכנה. למה עושים מעקה לגג ועשית מעקה לגגיך? כי פול הנופל ממנו זה סכנה. אז למה מי שבונה מעקה מברך? מי שעושה מים אחרונים לא מברך. שתם זה בשביל סכנה. אז למה לא מברכים על מים אחרונים ועל מעקה כן מברכים? מה אתם אומרים? לא יודעים תשובה. גם הבחורים בישיבה לא ידעו לענות. היחידי שידע לענות זה חכם מרדכי אליהו. אמר, אני יש לי תשובה. מי שלא עושה מים אחרונים, הוא מסכן את עצמו. אז הוא דואג שהוא בעצמו לא יהיה בסכנה, לכן עושה מים אחרונים. לכן חכמים אמרו, אתה דואג לסכנה שלך? אל תברך. אבל אדם שעושה מעקה לגג, כי פול הנופל ממנו, זה אדם אחר ייפול. אתה דואג לאחרים שלא יבואו לידי סכנה? כל הכבוד לך. על זה תעשה ברכה. אז זה שאתה דואג לאחרים, זה ראוי לי, המצווה הזו ראויה לברכה. ולכן חכמים תקנו לנו על עשיית מעקה ברכה מיוחדת, מה שלא תקנו לנו על מים אחרונים. אמר להם רבי יהודה צדקה, עכשיו אתם מבינים על מה חשב הרב מרדכי אליהו? יודע מה זה שאדם עושה חסד עם חברו, דואג שחברו לא יסתכן, וזה, זה המעלה שלו. יש לו אהבת הבריות, דואג לכל אחד, שיהיה לו טוב, אז זה הקדוש ברוך הוא מקמת את התפילות שלו. הבת של הרב מרדכי אליהו סיפרה שאבא שלה היה דיין, היה קבלת קהל בבית שלהם כל בוקר עד השעה 9 בבוקר. 9 הרב אוכל משהו קטן, 9:30 הוא חייב לשבת על הכיסא שלו בבית דין. למה? הוא אמר, אנשים באים לפה לבית הדין, הם באים מבא כוח, הם עורך דין. עורך דין זה כמו מונית. מרגע שהוא מתחיל לשבת בלובי של בית הדין, מונה דופק. כל שעה לוקח ממך 300-400 שקל, במקרה הטוב. עכשיו אמר הרב מרדכי, אם אני אתן לאנשים סתם לשבת שם, משום שאני אשאר קצת יותר בבית, מסכן, אני גוזל את האדם הזה, יכול להיות שגם אין לו מה לאכול. אבל הוא חייב להביא עורך דין. מביא עורך דין, הוא משלם לו כל רגע שהעורך דין יושב שם, ואני בעצמי יושב פה. הרב היה מקפיד.
בדיוק שמתחיל הזמן של הדיון, כמו שמופיע בסדר יום, זה השעות שיש. אם אנשים תפסו אותו עד השעה 9:10 בקבלת קהל, הוא לא היה אוכל ארוחת בוקר. הוא הולך לבית דין שהוא רעב עד הצהריים. זהו, רק שותה שם תה בבית הדין וזהו. אז מה? אז היו מקפידים בבית בשעה 8:55, זהו, הרב לא מקבל אף אחד, יעלו שמיים, ירדו תאומות, נגמר הקבלת קהל, תבוא מחר. למה? שהרב יספיק לאכול וללכת לבית הדין בזמן. פעם אחת, היו צעקות בלובי איפה שהרב יושב, בחדר המתנה. לא, אני רוצה להיכנס, זה דבר של פיקוח נפש. מי זה היה? אישה אחת, מסכנה גלמודה, צועקת שזה פיקוח נפש. מי היה השמה של הרב? רבי יהודה מוצפי עליו השלום. אחי של רבי בן ציון שיבדל לחיים טובים. אמר לה, גברת, אי אפשר. אם הרב עכשיו יקבל אותך, זה על חשבון הארוחת בוקר שלו. אבל היא אומרת, זה פיקוח נפש. הרב שומע מהחדר שלו, פיקוח נפש, יצא החוצה. אז היא אומרת, כן, הרב, אני יכולה להיכנס אצלך. טוב, בואי, תכנסי. ידע שזה על חשבון אחר. אמר, איך אפשר? אומר, פיקוח נפש זה. אחרי זה, דיברה עם הרב, הוא חשב 2 דקות, 3 דקות, 10 דקות הפסת הרב. אחרי זה נפתח הדלת, הרב אמר לה, גברת, אם זה לא יעזור לך מה שאמרתי לך היום, תבואי עוד הפעם אחר. אמר לה, שמש יאללה, אני הולך לבדין, לא, היום אין זמן לאכול. בדרך, רבי יהודה מוצפי שואל את הרב מרדכי אליהו, באמת הרב זה היה פיקוח נפש? מה שהיא שאלה אישה הזו? אומר, זה היה פיקוח נפש, אבל בסדר, זה לא היה כל כך דחוף. אומר לו, אז אם זה פיקוח נפש, איך זה לא כל כך דחוף? אומר, זה לא פיקוח נפש של אדם. אבל היה חשוב, טוב, אני שמח שברוך השם קיבלתי אותה ולא אכנתי ארוחת בוקר. הוא הסתקרן, מה האישה הזאת יכולה לשאול? כן פיקוח נפש, לא פיקוח. נורא, מה אישה עלה? אז הרב אומר, היא מסכנה, האישה הזאת, יש לה חתולה בבית. והחתולה הזאת היא כבר לא אוכלת יומיים. והאישה הזאת מפחדת שעוד מעט החתולה שלה תמות. ולכן היא באה לשאול אותי מה לעשות עם החתולה. אז זה היה פיקוח נפש. הוא הסתכל, מה הרב ענה לה אז? אמרתי לה, תשמעי, אולי החתולה נמאס לה ממה שאת מאכילה אותה, כל מיני שיעורי צלחות. תביא לה אוכל טעים, גבינה לבנה, תעשי לה טיול, יכול להיות שכבר בדיכאון, כל היום היא בנונה שלה בבית. תעשי לה סיבוב עכשיו, תביא לה, ונראה מה יהיה. וזה אמרתי לה, אם לא יעזור, שתבוא מחר. בסוף האישה הזאת היא באה ואמרה לרב, תודה רבה. אתמול עשיתי מה שהרב אמר, היא אכלה את הכל, אין מה לדאוג. זה הרב. בשביל מה מעניין אותו עכשיו? מישהו אחר רק היה שומע חתולה. גברת, תעשי טובה. החתולה שלך תשרוד עוד יום. אבל לא, הרב אומר לרבי יהודה, מי יודע אם יש לאישה הזאת ילדים? אין לה ילדים. יכול להיות שכל החיים שלה במה מתחיל ובמה מסתגם? בחתולה הזאת. החתולה הזאת היא תמות. זה יעלה לה בבריאות לאישה הזאת. מי אמר שזה לא פיקוח נפש באמת גם לגבי אדם? לכן הרב ענה לה. הרב היה קודש קודש. לא מזנזל בשום בריאה. אם אתם זוכרים, לפני 28 שנה, היה שידור של הרב מרדכי אליהו ברדיו כל האמת. היה בן עתר השדרן. הרב היה בשידור חי, אנשים היו מתקשרים, שואלים שאלות הרב, מה יהיה הדין כך? והרב עונה להם, הכל מונח בכל סוגיה ששואלים אותו. אישה אחת מרוקאית מתקשרת אצלו, שלום, יש לי שאלה לרב. הרב, בכבוד אני שומע. שלום, כבוד הרב, אני יש לי דולרים בבית. רציתי לדעת, עכשיו אני מקור אותם או אני אחכה קצת? הבן האתר אומר, היי, גברת, גברת, פה זה לא שיעור בבורסה. זה שאלי אנשים כלכלנים, פה שואלים שאלות בהלכה, מה את? הרב אומר לו, תניח לה, שמואל, תניח לה. גברת, עכשיו זה לא זמן למכור את הדולרים, תמתיני קצת, עוד מעט זה יעלה. אני שמעתי ככה, ישר הלכתי, קניתי דולרים. אמרתי, אם הרב אמר זה יהיה. באמת עבר 1.5 חודש, עלה ב-25 אגורות לדולר. פתאום. אני מאמין שהאישה הזאת הייתה את הסבלנות גם לחכות ושמע בעצת חכם. מישהו אחר עומד בשידור, אומר יאללה ששמואל השדרן יעשה לי פה סדר. מה היא שואלת אותי בדולרים? הרב היה אומר יש לי רוח הקודש, אני יכול לעזור לה באמת.
מי יודע כמה זמן היא המתינה בשפופרת עד שהגיע הזמן שהיא יכולה לעלות לשידור. אז ענה לה כמו שצריך. זה היה רב. אהבת הזולת. שיש לאדם אהבת הזולת, זה יותר חשוב מהכל. הוא יכול ללמוד גמרא, יכול להיות אדם חכם, יכול להיות צדיק. אם אין אהבת הזולת, חבל על הכל. אני כבר שנה שעברה, אם אתם זוכרים בפרשה הזאת, שדיברנו, היה ערב תשע באב, דיברנו, לא אנשים פשוטים היה בזמן החורבן. אנשים חכמים, צדיקים, לומדים תורה. מה שהוא הועיל להם, שום דבר לא עזר להם. אתם לא מכבדים אחד את השני, יש שנאת חינם מביניכם. אתם רואים איך זורקים את בר קמצא מהסעודה, את קמצא מהסעודה, את בר קמצא מהסעודה, אתם לא מוכיחים, לא אכפת לכם על כבוד של בן אדם. אני אתן לו את הכל שיעשה מה שעולה בלב שלו. ועשה המנובל הזה מה שעשה ונחרב בית המקדש. למה? שנאת חינם. שיש אהבת הזולת, יש הכל. בדורו של אחיו, היו עובדי עבודה זרה הכי גרועים שיש. זה מה שהקדוש ברוך הוא הכי כועס. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אנוכי השם אלוקיך, דיברה ראשונה בעשרת הדיברות. על הכל הקדוש ברוך הוא מוכן לסלוח. תעבדו עבודה זרה, תעשו הכל, אבל יהיה שלום ביניכם. יהיה אהבה ביניכם. אז זה הכל יש לכם. אני לא יכול עליכם. דור הפלגה, הקדוש ברוך הוא רצה להשביד אותם. הם רצו להילחם עם הקדוש ברוך הוא כביכול. הקדוש ברוך הוא אמר, אני לא יכול לעשות להם כלום. את דור המבול יכולתי למחות, לשרוף אותם ברותחים. אבל אותם אני לא יכול לעשות כלום. למה? הם כולם היה שפה אחד ודברים אחדים. כולם, פה אחד, שפה, יש להם אהבה ביניהם. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה להיפרע מהם. רוצה להפוך אותם לפילים, לקופים, כמו שאומרת גמרא מסכת סנהדרין. איך יעשה את זה? דבר ראשון, הקדוש ברוך הוא יורד, מבלבל את השפה שלהם, שלא יבינו אחד את השני, שיריבו אחד עם השני, שיכעסו אחד על השני, ואז אני יכול עליהם. רק אחרי שכעסו אחד על השני ורבו, והיה מחלוקת ביניהם, רק אז הקדוש ברוך הוא יכל להפיל להם את הבניין, להבליע אותו באדמה, להפוך אותם לפילים, לקופים, הכל יכל לעשות בהם. למה? עכשיו אתם לא בשלום. כל זמן שהם בשלום, אי אפשר לעשות כלום. וזה מה שבעוונותינו הרבים, הפסדנו את בית המקדש. בעוון שנאת חינם. אנחנו לא מרגישים בחסרון בית המקדש. אבל אדם שיש לו את צער השכינה מרגיש. רבי חיים סינבני היה גר ביהוד. מאז שעלה מתימן, בחיים לא דרכה כף רגלו בירושלים. איך אני יכול לעלות לירושלים? עיר החרבה והבזויה והשוממה בלי בניה יושבת. פעם אחד התחכם. הזמין מונית, שכר מונית. עומד בפתח של הבית של הרב אומר לו, כבוד הרב, הבאתי מונית, עכשיו לוקח את כבודו עד ירושלים. בוא נלך. לא מסוגל ללכת לירושלים. תגיד למונית שילך. אבל שילמתי לו. שילמת, עשית את זה, ענת עצמך. פתר אותו בלא כלום, לא הלך. אין, לא רוצה, לא מסוגל לראות את ירושלים. אחד עשה חתונה בירושלים, בא לרב. רבי חיים סינבני, כבודו, בזכותך נושעתי, מצאתי את הזיווג שלי, בוא לחתונה שלי. אמר לו, נשמה, מה שלא יהיה. אני לא יכול לבוא לירושלים, זה עלה בבריאות שלי, אני אוכל את הלב שלי שאני אראה את ירושלים, מי יודע מה יהיה לי, רק שאני יצליח לחזור ליהוד עוד הפעם. כל כך מה זה אהבת השם, מה זה יראת שמיים שהיה להם. כל אדם צריך להיות מצר, דואג על חורבן ירושלים. ולא רק זה, לעשות מעשים, להרבות באהבה, אהבת חברים. יש מישהו, לא צריך כסף לשלם על אהבת חינם. אתה רואה מישהו, זרוק לו מילה טובה. אתה לא יכול לדעת מילה טובה אחת מה יכולה לעשות. אתה לא יכול לדעת מה הדיבור שלך יכול לפעול. אחד בפה שלו, מעריסייך ומחריבך, ממך יצאו זה מהפה. יכול להגיד לבני הזוג איזה מילה אחת, להחריב להם את הבית. להגיד לאישה, איזה בעל מסריח יש לך. תגידי, פעם בכמה זמן הוא מתקלח? אישה אחת באה להתגרש בשביל הדבר הזה שמישהו אמר לה ככה. רק בשביל זה, נכנס לג'וק בראש, ומאותו יום היא התחילה באמת להרגיש, וואלה, באמת מה ממנו ריח? באדבחת הזה מתקלח כל יום, מה את רוצה ממנו? אבל מישהו אמר, כן, לא יודעת מאיפה זה בא הריח, אבל יש ריח. למה? מישהו אמר מילה אחת, נגמר, זהו, השלום בית שלהם הלך. כמה שנאה, כמה מחלוקות יש, על מה שאנשים דיברו. אבל אדם שמפרגן לחברו, אומר לו מילה טובה, אתה לא יכול לדעת לאן הדברים יגיעו. יש איזה ארגון אחד,
שעוזר לבחורי ישיבות שעומדים לפרוש מהישיבה. נמאס לו, יש לו קשיים, הוא לא מסתדר. אתה מתקשר אליהם, מנסים לעזור לך. אולי מישהו צריך ללמוד איתך חברות, מה שהם יכולים לעזור, לשבץ אותך בישיבה יותר מתאימה לך, אז זה העבודה שלהם בארגון הזה. אחד שעובד בארגונים שם, מספר שיום אחד הוא קיבל טלפון מאיזה בחור, מתפרץ בבכי, כל העולם נגדי, ההורים שלי רבים איתי, חברים שלי בישיבה מבזים אותי, נמאס לי כבר לחיות ככה, לא טוב לי בישיבה, אני גם לא מבין מה הוא מלמד, וכולי בעצבים. והוא מנסה להשחיל לו איזה מילה, טוב תירגע, אני אעזור לך, לא, אני החלטתי, די, זהו, נגמר רב, אלול אני לא חוזר לישיבה, אני אלך לעבוד, לא יודע מה אני אעשה, אני לישיבה כבר לא חוזר, פה זה לא מקום בשבילי. מה שהוא מנסה לדבר איתו, לא עוזר לו כלום. מה שהוא הצליח לשאוב ממנו מידע, זה שרק קוראים לו משה, ושהוא מתפלל בבית הכנסת, ארגון בני תורה, באלעד. איך כבר אני עכשיו יתעד מי זה הבחוצ'י כזה? ראה שהוא לא שומע בקולו, מה שהוא מנסה לעזור לו, הוא לא מקבל את הדברים. אמר לו, טוב, מה אני יכול לעזור לך? ניתק את השיחה. הוא התחיל לאכול את הלב. מסכן הזה כמה סובל, כמה מצערים אותו, יורדים לחייו הלא עוול בכפו, איך אני יכול לעזור לו? עד שהוא נזכר שיש לו חבר באלעד, התקשר אליו. אמר לו, תגיד, דוד, אתה יש אחד בבית הכנסת שלך מתפלל בחור בשם מוישה? חושב, כן, אני מכיר אותו. אומר, משמיים אתה מכיר אותו. העבודה שלך עכשיו ללכת לעודד אותו, לשמח אותו, שיסכים באלו לחזור לישיבה. אמר לו, תעשה לי טובה. רק לא הדברים האלה, אני לא מתעסק בקירוב. אני לא יודע איך ניגשים לבן אדם, מה מדברים איתו, מה אני אגיד לו פתאום? בוא תחזור לישיבה. בחיים לא עסקתי בזה. לך לאנשי מקצוע, אני מכיר אותו ברמה שטחית. אני יודע שקוראים לו מוישה בבית הכנסת, לא מעבר לזה. אמר לו, תשמע, אני לא יודע מה. את כל התשובות שאתה רוצה בעולם אתה יכול להגיד לי. אתה תגיע לשמיים, יגידו לך, היה אחד בבית הכנסת שלך מוישה, שהיית יכול להשפיע עליו, ואמרו לך שהוא סובל קשיים, ואתה יכול לעזור לו, ואתה לא עשית. אתה תעשה מה שמוטל עליך, לך דבר איתו, תתפוס איתו שיחה, תכנס לעובי הקורה, תשדל אותו שטוב להישאר בישיבה, שבעזרת השם ימשיך בשנה הבאה גם ללמוד בישיבה. זה ראה שאין לו מה לעשות. אמר, אני אעשה מה שאני יכול. בבית הכנסת הזה, הציבור אוכלים סעודה שלישית, בבית הכנסת. עכשיו, יש שם בבית הכנסת שני ברזים. כמה סועדים יש בסעודה שלישית? לפחות 30 איש. 30 איש אחרי תפילת מנחה שמתפללים ממש סמוך ונראה לשקיעה, עומדים ליד הברזייה ליטול ידיים. הוא קלט את המוישה הזה. אמר, עכשיו, תוך כדי שאנחנו ממתינים שנינו לברז, נצמד אליו. אמר, אני אחליף איתו שיחה, נראה מה. אבל בדיוק בא מישהו אחר, התחיל לדבר עם המוישה הזה. אז הוא החמיץ את ההזדמנות הזו, לא היה לו איך לתפוס אותו שיחה. הוא עמד מאחוריו וראה שהמוישה הזה עושה נטילה. אבל איך הוא עושה נטילה? לא עושה נטילה ככה, עד קשרי האצבעות כמו תשע באב. מרים את השרבולים, שופך מים כמו שצריך, שלוש פעמים פה, ימין, שמאל, עד סוף קשרי היד, עד הפרק. אמר לו, אשריך בחור צדיק. איזה יופי אתה עושה נטילת ידיים, כל הדקדוקים, כל הזה. הוא חייך, שמח הבחור הזה, אבל לא יכל לענות. כבר עשה נטילת ידיים, איך ידבר? האברך הזה הלך ישב בסעודה בדיוק ליד המוישה הזה. אמר לו, אני ממש התפעלתי ממך. איזה יפה נתן את הידיים. אומר החזון איש, מתוך 10 אנשים שעושים נטילת ידיים, אחד מהם עושה נטילת ידיים כלחתו. ואני חושב שזה אתה אחד מהעשרה שעשית פה היום נטילת ידיים. איזה יופי אתה יודע לעשות את נטילת ידיים. אתה יודע כמה אני מנסה לדקדק בנטילת ידיים? או שאני לא יודע את ההלכות, או שאני לא יודע איך נוטלים. והוא מתמוגג מנחת שהוא סוף סוף יש מישהו אחד שמפרגן לו. הבחור הזה, האברך הזה אומר לבחור, אולי תעשה איתי חסד של אמת. תהיה חברותה שלי, תלמד אותי איך נוטלים ידיים כמו שצריך. אני לא מכילה, כבודו גדול ממני ב-15 שנה לפחות, אני אלמד את כבודו. הוא אומר, תשמע, אני לא נעים לי מהאחרים שילמדו אותי. אתה שאני יודע שבאמת אתה יודע את החומר, בוא תלמד אותי. קבעו זמן, כל יום רבע שעה לומדים. הלכות נטילת ידיים, טור, שולחן ערוך, משנה ברורה ובאר היטב.
אחרי הלימוד, הוא לא אומר לו שלום והולך. תתחיל לדבר איתו. איפה אתה לומד? באיזה ישיבה אתה לומד? ותתחיל לעודד אותו, לדובב אותו, לשמח אותו. עד שבסוף הבחור הזה החליט שהוא נשאר בישיבה, פה יושב כי הבטיח. ואז הוא הרגיש שהוא עשה צער לאותו מוקדן שדיבר איתו מהארגון. הוא התקשר אליו ואמר לו, תשמע, אני אמרתי לך בשיחה האחרונה שהיה לנו, שאני חושב לעזוב את הישיבה לשנה הבאה. אבל תדע לך שאני עכשיו חוזר בי, ובעזרת השם באלול, אני חוזר לישיבה, אתם יודעים כסדרן. אומר לו, איך זה קרה פתאום? אומר שזה אחד פה אברך בבית הכנסת שלנו, שאני לומד איתו חברותה, ואני רואה כמה זה מתוק ללמוד עם חברותה, הוא הבטיח שהוא יסדר לחברותה שנה הבאה, אז אני חוזר ללמוד. רואים מה זה מילה, שאתה מפרגן לבן אדם. אני תמיד אומר בבית דין לדיינים, אנחנו רואים אנשים באים לבית הדין, לפעמים מדברים בחוצפה, בגסות, בפרט אם הוא אסור בבית האסורים. כבר מה יש לו להפסיד? אדם רגיל שמדבר בשפה יפה לדיין, הוא מפחד. הוא קצת יעשה קומצים, הדיין ייתן לו קנס 500-600 שקל בזיון בית הדין. הוא חס על כספו, מדבר בכבוד. ולכן בא אחד מבית האסורים. מה יש לו? הוא אומר לדיין את המילים הכי גרועות שיכול להיות. מה יכול לעשות לו? לשים אותו בצינוק? מה ייתן לו? מה יוסיף לו? אבל ברגע שאתה בא להסיר, מדבר איתו בשפה יפה, מעודד אותו, משמח אותו, זה! בן אדם כזה, אתה לא יכול לדעת מה עבר עליו. אתה יכול לדעת מה העבר שלו. אני שמעתי סיפורים בבית הדין. דיברתי עם אסירים. אומר לי, מעולם הוא לא היה בתלמוד תורה, שום בית ספר, איפה שהיה יומיים העיפו אותו משם. רק מכות היה מקבל, נער כפות. מהתלמידים, מהמורים, מההורים שהיו מאוכזבים ממנו. מה אתה מצפה מילד כזה שיגדל? שיחיה בן אדם, הוא יכול להקים משפחה זה? כל המכות שהוא חטף מכניס גם לאשתו ולילדים. איך אתה יכול לבוא לעניש אותו? מה שצריך הדין, לקפות אותו שייתן גט, זה נכון. אבל להמלל אותו יותר ממה שצריך, איך אפשר לעשות כזה דבר? איסורי איוב הם עוברים. אני זוכר פעם אחת, לפני 15 שנה, בבית הדין, בא איזה אסיר אחד שהיה לו חיוב גט. הדיין אמר לו, תשמע, עד מתי אתה מאמלל אותה? איש, תכה לא דתייה כל כך. מישהו יפתה אותה לדבר עבירה, היא תהיה איתו. עוון על מי? עוון על הצוואר שלך? אתה צריך את זה? אז קדוש ברוך הוא יטיב עמך, אם תביא לגד, מה ייתן לה? היא לא תחכה עכשיו 7 שנים עד שתרצה את עונשך. זה אישה חילוניה. מה, היא יכולה לשמור אמונים לבעלה 7 שנים בלי בעלה בשביל שאתה תחזור? תשחרר אותה עם גד. הוא התחיל לפקוט. אומר הרב, אם אף אחד לא יהיה פה, אני אדבר איתך. הרב אמר, כולם לצאת. גם הסוערים כולם לצאת. הרב, זה מסוכן שהולך יש לך מכות זה. זה הם שפטו אותו על אלימות. זה שלי. תשאירו אותו רק עם הזיקים ברגליים. שידבר איתי. אומר כבוד הרב, אני שמו אותו בצינוק, באיזה כלא אחד בצפון, לא רואה פני לחמה ולבנה. כל הזמן נמצא שם. אומר, הפעם היחידה שנותנים לי לצאת, זה מתי שאתה מזמין אותי פה לדיון. כל פעם קובעים לי עוד דיון ועוד דיון. בזכות הדיונים שאתה קובע לי, אני רואה פני השמש. יום אחד לפני כן מקריבים אותי כבר, למה הדיון ב9, אז לא מקימים אותו ב6 בבוקר, מביאים אותו ירושלים. שמים אותו בתחנת מעבר, בזה תא מעצר שקרוב. שמים אותו מגרש הרוסים. אחרי זה מביאים אותו על הבוקר. בזכות זה אני רואה את השמש. למה אני משוגע לתת לגט עכשיו שחלס ישימו אותי שם ויותר אני לא אראה את ה... רב אמר לו, תגיד עוד כמה פעמים אתה חושב שאני אביא אותך לפה? 5 פעמים. אומר לו, אם אני אזמין אותך 6 פעמים מהיום. אומר, אבל על מה? אחרי גט כבר אין מה לדון. זהו, בית המשפט עשה חלוקת רכוש, נגמר הסיפור, הילדים אצלה, אין הסדרי ראייה, אין כלום. אומר, לא רמח פתך, זה בעיה שלי. אני כל פעם אקרא לך מהכן, אני אגיד שיש איזה בעיה, אני צריך לברר איתך, מה אכפתך? סיכמו ביניהם, היום הוא נותן גט, 6 פעמים הרב קורא לו. וכך היה. הרב הכניס את הסוערים, כן, אני מוכן לתת גט. אלה השתגעו, זה הרס את העולם, הפך את העולם. הכניסו אותו לצינוק, זה, מחבוא, שום דבר לא עזר. והנה עכשיו מוכן לתת, לא גילה לאף אחד. ובאמת הרב כל פעם היה קורא לו. ותמיד היה רב אומר לי, יצחק, היום יש לנו פה הפסקה. זה כתוב דיון, אבל אין דיון. יבוא לפה האסיר הזה קצת, נדבר איתו. היינו באים, מספרים לו פרשת שבוע, ממילא יוצאים לשתות קפה, גם לא מכינים קפה, מדברים, סמכים אותו, השם ירחם. אתה יכול לדעת אדם כזה,
מאיפה הוא בא, מי זה ההורים שלו, תיקים מסובכים. הייתי יום אחד בתיק של בירור יהדות, בירור יוחסין, זה תיק יותר קשה, זה אנשים יהודים שהם לא יודעים אם הם יהודים, גויים, מה? השם ירחם. הם עכשיו רוצים לחתן את הילדים שלהם, או הם בעצמם רוצים להתחתן, הם לא יודעים מה הם. צריכים לבוא לבית הדין שעשו להם בירור. אישה אחת באה, בוכה בדמעות, מי זה אבא שלך? ערבי, מהדרום. מי, אמא שלך התחתנה עם ערבי? כן. מי זה, איך הגיע אל ערבי? אומרת, כן. אבא שלי, אבא שלה, בעלה של אמא שלה, התגרש. השאיר אותה עם שתי ילדים קטנים. ומה לעשות? לא רוצה לפרנס אותם, ברח. ראה אותה איזה ערבי אחד מהדרום, אמר לה, תראי, בשביל מה תוספת כסף ברמזורים? בואי אצלי לכפר, ואני אפרנס אותך, ידאג לך להכל. באמת עשה כך. אהב אותה, באמת. אבל היא אומרת, זהו זה, אני חיה אצל ערבי. היא גדלה, גם היא התחתנה עם ערבי בסוף. באה עם ילדים. אחד מוחמד, אחד עלי. בסוף ארגון יד לאחים, פרשות תצילו אותה משם. שלא תחשבו שהוא היכה אותה. הם מכים בדרך כלל. אבל אותה הוא לא היכה. עד שבסוף חזרה לשורשים. הערבי הזה אמר לה, טוב, מה אני אגיד לך? את יהודיה רוצה לחזור לשורשים שלך? אני לא יעקב בעדך. הביא לה, עשו הסכם, חתכו הכל כמו שצריך. היא באה לחזור ליהדות שלה. איך בן אדם יכול לשפוט ילדה כזאת עם מסכנה? לא אבא, לא אמא, חיה בבית של ערבי, הכיל אותה גאולה, עובדי כוכבים. מי יודע? מה אתה יכול לדון אנשים כאלה? היום בא לפנינו אישה אחת. היום, זוג אחד, התחתנו לפני 3 חודשים. למה אתם מתגרשים? שתיכם חרדים. הוא אומר, כבוד הרב, איך שקיבלתי אותה, ככה אני מחזיר אותה. לא נגעתי בה אפילו באצבע צרדה. אתה לא, בשביל מה זה? לא מוכנה, לא מוכנה שאני אגע בה, אפילו לא ילטף אותה אפילו. מה אני צריך אותה בבית? בובה? אני אקנה בובה מהשוק. גברת, למה את לא מוכנה? לא רוצה, אני לא מסוגלת שיגע בגבר, לא מסוגלת. אמרתי לה, רב, כנראה היא עברה איזה תקיפה, מי יודע מה עבר עליה. שעה עבדנו עליה. תשמעי, זה כל העולם חיים ככה, אין מה לעשות. את עכשיו לא חיה איתו. עוד כמה שנים, את תרצי להתחתן, זה עוד הפעם אותו סיטורציה בדיוק. מה כולם עושים אותו, מה אתה עשי? לא מסוגלת שגם. ראינו, אין ברירה, סידרנו להם גט. ומתן הגט, טוב, תעמדי ככה, ישים לך את הגט ביד, הולכת אחורה. שמה חס ושלום, שמניח לה את הגט ביד, יגע בה. ומה בכך? בעלך זה, התאורה, מה? הכל היא תעשה, אבל מה שצריך היא לא תעשה. אמרתי, קרה פה משהו. עד שבסופו של דבר התברר שעבר עליה משהו בקטנותה ודי לחכים הברמיזה. חלס, נסגר לה החיים. אני לא יודע אם היא תתחתן עוד פעם אחת. פעם היה לנו תיק כזה לפני 7 שנים. אני מכיר, זה השכנה שלי הייתה, הבת של השכן שלי. ידעתי שלא היה שם דברים כאלה. אבל היא מסכנה, בבית לא ראתה כלום. מעולם לא ראתה את אבא שלה נוגע באמא שלה. פתאום הביאו אליה את הפצצה הזאת שזה מה שצריך לעשות. לא הייתה מסוגלת, אמרה זה עבריין זה. כמה שהסבירו לה, זה דרך העולם, אברהם, שרה, זה שום דבר. סופו של דבר, ברוך השם, היא התחתנה. שאלתי את אבא שלה, איך התנת אותה? אומר, לא, לקחנו אותה טיפול רגשי בבעלי חיים. הייתה מלטפת בעלי חיים. זה היה חתולים, עכברים, כבשים, כל הזה. לאט לאט היא הרגישה מגע. היא באה מגע עם גוף זר. זה התחיל עם בעלי חיים, לאט לאט, לאט לאט, עד שהוציא אותה מזה. אתה לא יכול לדעת. מי, אחד הכעיס אותך, הקנית אותך, ביזה אותך, עשה לך, אתה לא יכול לדעת מה עבר עליו. אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא חלילה יביא אותך לידי מצב כזה ואתה תהיה במצב שלו, תעשה פי אלף יותר גרוע. הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו, ברוך השם, להיות יזדים, להיות אנשים כשרים, לגדול בבתים טובים. שזה היום אנחנו, ברוך השם, כשתילי זיתים, סביב ושולחן הורינו. אבל אם הקדוש ברוך הוא זורק אותנו בדרום, בלי אבא, עם איזה אמא אחת שכל יום נמצאת ברועה בשדות זרים. מי אמר שאנחנו היינו פי אלף יותר גרועים ממה ששמענו עכשיו? לכן כל אדם צריך לכבד כל אדם באשר הוא. לא משנה קטן, גדול, רבי יוחנן אפילו גוי היה מכבד. גוי! שונא ישראל הלכה, עשיו שונא ליעקב. נכון, שונא ליעקב, תכבד כל אדם, אתה לא יכול לדעת מה. ואם אנחנו נחיה באהבה, אחווה, שלום ורעות, אהבת חינם, אין ספק שהקדוש ברוך הוא יחיש לגאולנו, יאמר די לצרותינו, ויהיה לנו בעזרת השם חג ביום 5 הקרוב. רבי אהרון לא יצטרך לשים פה 1,000,000 דולר בשביל לאכול,
גם אם הוא ירצה או לא ירצה, כולם נזכה לאחור, נשחות כבשים, נשמח, עולת חגיגה, עולת ראייה יהיה לנו. וכן יהיה רצון ונאמר אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא בקודש ישראל לפקח למלא עם תורה ומצוות שנאמר לנו חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר יתגדל ויתקדש שמי רבה ואמר דמי רק ירותם המליך מלכותם עצמך וקנה מקרב משחה חייכון מיום יכון חי נחובת ישראל בעגלה ובזמן קריב ומלאו אמן יהיה שמי רבה מברך הרב עמר נעל היה יתברך שתבח מפאר ומה מתעשה ויתעדר ותעלה ותעלל שמדק וצ'ר ביחו אין אמין כל ברכתה אשר עדת השמחתה מנחמתה למירה בעלמה ומרוע מת על ישראל ועל רבנן